יאללה, בואו נתחיל שיעורים, מספרים מרוכבים. מספרים מרוכבים, בואו ניתן הקדמה, נתחיל תכלס. מה שאנחנו נלמד בשיעורים האלה, זה תכלס איך, מה, איזה דברים ללמוד, לא ללמוד כל הדברים שיש בספר, בספרים האלה קרוב, לכמה עמודים יש פה? 130 עמודים, רק מספרים מרוכבים. אלא לומדים איך לחבר, איך לחסר בין מספרים מרוכבים, איזה אינטראקציה עושים ביניהם. ומתחילים לפתור חלקים משאלות של בגרות, בסדר? מתחילים להפנים. אני בעצם מנפה את החומר על סמך מה שאני רואה בבחינות הבגרות, מה צריך, אז אני מנפה את החומר, מה שלא צריך נזרוק הצידה. אז בואו נבין קודם כל מה זה מספר מרוכב, לא צריך כל כך... אז היה לנו בבית ספר הסודי, למדנו מספרים שלמים, אחר כך היה לנו בעיה, נכנסנו לחובות, אז אמרנו יאללה בוא נמציא מספרים שליליים, אז התחלנו מינוס אחד, מינוס שתיים, שלא לשכוח שגם הייתה לנו בעיה להגדיר מה זה כלום, מה זה חיסור בין, בין שני דברים שווים, אז המצאנו אפס. אחר כך היה לנו את המספרים הרציונליים. מספרים רציונליים זה מספרים שברים שאפשר לבטא אותם בעזרת מספרים שלמים, שני שליש. ועבדנו, התקדמנו, אחר כך נכנסו לבעיה. לא ידענו מה לעשות עם המשוואה הזו. אז המצאנו את המספרים האי-רציונליים, שזה שורש 3, שורש של 2, זה מספרים שאי אפשר, פאי, זה מספרים אי, זה מספרים שאי אפשר לבטא אותם בעזרת מספר שלם חלקי מספר שלם. בסדר? זה המספרים האי-רציונליים. ואז הגענו למשוואה כזו, אמרנו אי אפשר, אין שורש למספר שלילי, בסדר? אז אמרנו טוב, אתם יודעים מה, גם זה אנחנו נפתור, אי אפשר ככה להשאיר את הדברים. והמצאנו מספר, מספר שקוראים לו מספר מדומה, והוא I בריבוע. I בריבוע החלטנו שהוא יהיה כאילו מינוס אחד. לא ניכנס יותר מדי לפילוסופיה של הדברים האלה, אנחנו, המטרה שלנו זה בגרות, באמת, עם כל הכבוד לכל ה... אני, המטרה שלי להביא לכם כלים לפתור שאלות של בגרות. כשתהיו מיומנים, אז תוכלו גם להבין יותר דברים לעומק. כשאין לי מיומנות ואני מנסה להבין, זה קצת קשה. אז המצאנו מספר שקוראים לו I בריבוע, והוא מינוס 1. זה מספר מדומה. בסדר? ועכשיו, את מינוס 4, אני יכול להציג אותו בצורה הבאה. במקום לרשום מינוס 4, אני ארשום I בריבוע. כפול 4, זה מינוס 1, דמיינו, זה מינוס 1, הנה, כפול 4 זה מינוס. 4, הצגתי אותו בצורה הזו. אז זה יהיה I בריבוע כפול 4, בסדר? למספרים מרוכבים אין סדר, זאת אומרת, זה לא מספרים חיוביים, שליליים, זה המספרים. אני אתן דוגמה למספרים, עוד דבר, צריך עכשיו להיכנס לזה, כן. מספר מרוכב בנוי ממה שנקרא חלק ממשי וחלק לא ממשי, חלק מדומה. מדומה, למשל, אני אכתוב לכם מספר מרוכב כזה. 3 ועוד 4i. מן הסתם, זה נקרא החלק המדומה וזה החלק הממשי. זה 3 וזה 4i, זה החלק המדומה. מה שדימינו. בסדר? אז זה בעיקרון מספר מרוכב. בואו נראה איזה שימושים עושים בזה. באמת, אם כבר הגענו למשוואה הזו, נהוג לסמן מספר מרוכב באות Z. בסדר? עניין של מנהג, לא עניין של שום חוק. אז למשל, בואו נראה איזה שימושים אנחנו נעשה. Z בריבוע שווה למינוס 4. מה נעשה? איך נפתור את זה? נאמר, רגע, מינוס 4, אנחנו יכולים לכתוב אותך, לייצג אותך בצורה הזו. I בריבוע, שזה מינוס 1, כפול 4. עכשיו בואו נוציא שורש. לזה, לזה אנחנו יודעים להוציא. שורש של 4, אני יכול לרשום 2. או... ושורש של I, זה I. כמו כן, Z יכול להיות גם מינוס 2. ושורש של I, זה I. אז התשובות פלוס מינוס, 2... I. בואו ניקח עוד שימוש. שני Z בריבוע. שני
z בריבוע פלוס 14 שווה 0. תכירו אותם, את המספרים, תוך כדי שאנחנו מתעסים פה בכל מיני דברים. z בריבוע זה מספר מרוכב, הוא בנוי מאיזה מספר חלק מדומה וחלק ממשי, או רק מדומה, או רק ממשי. בואו נראה. פותרים את זה כמו שאנחנו יודעים לפתור, נעביר את ה-14 לאגף, שני z בריבוע שווה מינוס 14, נחלק ב-2, z בריבוע שווה מינוס 7, להוציא, אנחנו לא יכולים להוציא שורש למינוס 7, אז אנחנו במקום מינוס 7 אומרים, z בריבוע, מצרפים את המספר המדומה, שווה ל-i בריבוע, שזה מינוס 1 מבחינתנו, כפול 7, הנה החלפנו את המינוס ב-i בריבוע. ועכשיו אם נוציא שורש מזה, z שווה שורש, אז זה יהיה שורש 7, כן, משבע אנחנו לא יכולים להוציא מספר שלם כלשהו, כפול i, כי מה שורש של i בריבוע? i. ואפשרות שנייה, z1 וz2 יהיה מינוס שורש 7, i. בסדר? כמו שאנחנו פותרים משוואה, נכון? z בריבוע שווה 7, אנחנו עושים שורש 7, אנחנו אומרים z שווה או 7, או שורש 7, או מינוס שורש 7. שימו לב שזה לא, השורש של 7 זה לא פלוס ומינוס, כמו שהשורש של 9 זה לא פלוס 3 ומינוס 3. הסברתי את זה בסרטונים אחרים, בשביל זה אנחנו מצרפים מינוס לפני שורש. שורש של מספר זה חיובי. כן, בואו נראה עוד שימוש, אולי משוואה ריבועית ניקח, כן, יש פה z בריבוע, z זה המספר המרוכב שלנו, z בריבוע, אבל עכשיו זה לא קשור למספר מרוכב, רק תראו את ההתנגשות שיש לנו עם פתרון של איזושהי משוואה, ואיך אנחנו מסתדרים עם זה. כן. יש לי פה משוואה ריבועית, אני פותר אותה, נכון? z1, 2, שווה מינוס 4, מינוס b, פלוס מינוס, b בריבוע, 16, מינוס 4, כפול a, כפול 1, כפול c. משוואה ריבועית, 4 כפול 5 זה 20. וכל זה חלקי 2a, חלקי 2. אז z1, 2 שווה מינוס 4, פלוס מינוס, מה זה? שורש 16 פחות 20 זה מינוס 4, חלקי 2. z1 שווה מינוס 4, פלוס מינוס, במקום מינוס 4, אנחנו יכולים לרשום במקום מינוס, i בריבוע, 4 כפול 4, חלקי 2. מפה אנחנו כבר יכולים להוציא שורש. z1, 2 שווה מינוס 4 פלוס שורש של 4, 2, ושורש של i בריבוע, 2i חלקי 2. באפשרות שנייה, z2 שווה מינוס 4 מינוס, כן? כמו משוואה ריבועית כל דבר, מה זה? i, 2i, שורש של 4, 2 ו-i. שורש של i בריבוע זה i. בסדר? מפה אפשר לצמצם, זה כבר לא קשור, זה הפתרון. מפה אפשר לצמצם, או נניח להוציא 2 גורם שותף, מינוס 2 פלוס i. על הדרך הרווחנו את זה, חלקי 2, זה וזה מצטמצם, קיבלנו מינוס 2 פלוס i. בואו נחדד, זה החלק הממשי, מספר שאנחנו מכירים אותו, אין לו i ואין לו כלום. ופה החלק המדומה, זה מינוס 2 ועוד 1i. החלק המדומה פה זה ה-1 שליד i. פה גם נוציא 2 גורם שותף, מינוס 2 מינוס i, וכל זה חלקי 2. נצמצם, נקבל שהמספר הוא מינוס 2 מינוס i. זה החלק הממשי, זה החלק המדומה. בסדר? מספר מרוכב, בנוי מחלק ממשי, מחלק מדומה. לפעמים יהיה לו רק חלק מדומה, למשל 3i. כאילו החלק הממשי זה 0, בעוד 3i, זה מספר מרוכב. האם הכנו עוד דוגמה? בואו ננסה עוד אחת, שני z בריבוע, אני חושב שהעיקרון מובן, ובזה נסיים את השיעור הזה. שש. שני z בריבוע, מינוס 6 z, מינוס 6 z, פלוס
5 שווה 0. אז פותרים את זה, יש לנו פה נוסחת שורשים, z1, 2 שווה, מינוס b זה 6, פלוס מינוס. בתוך השורש יהיה לנו מינוס 6 בריבוע, מינוס b בריבוע זה 36, פחות 4 כפול 2 כפול 5. 4 כפול 2 כפול 5. זה מינוס 40, אז מינוס 40. חלקי 2, חלקי 2 כפול 2 זה 4. שווה 6 פלוס מינוס, מה זה? עוד פעם, 36 מינוס 40 זה מינוס 4 חלקי 4. גם פה נעשה, במקום מינוס נשים את ה-i בריבוע, או אפילו נעשה 4, i בריבוע, שזה מבחינתנו מינוס 4 חלקי 4. אם נוציא שורש נקבל 6 פלוס מינוס שורש 2i. i בריבוע, סליחה. במקום מינוס, רשמתי i בריבוע, מה שהצגנו, i בריבוע זה מבחינתנו מינוס 1. וכל זה חלקי 4. זהו, פתרון אחד, כמו שאנחנו מבינים, זה 6 ועוד 2i חלקי 4, ופתרון שני זה חלקי 4. אפשר להוציא או לצמצם ב-2, זה יהיה 2, זה יהיה 3 וזה יהיה 1. נקבל 3 ועוד i חלקי 2, וגם פה אפשר לצמצם, זה יהיה 3, זה יהיה 2, זה יהיה 1, אז זה 3 פחות i חלקי 2. אבל עוד צורה להציג את המספר זה להפריד בין החלק הממשי לחלק המדומה. כן? בואו נסתכל. אני לוקח את זה, מפריד, זה מכנה משותף, 3 לחלק ל-2 זה 1.5, ועוד i חלקי 2 זה חצי i. בסדר? יותר מקובל בצורה הזו, להפריד ממשי, מדומה. גם פה 3 חלקי 2 זה 1.5, מינוס i חלקי 2 זה חצי i. וגם פה הפרדתי בין הממשי למדומה. זה הכל, השיעור הזה מספיק כדי להכיר ולהבין מה זה מספר מרוכב. נמשיך לשיעורים הבאים. לא לשכוח לעשות לייק לסרטון, להירשם לערוץ. ביי, להתראות.